היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. זהו החלק השני של הסרטון לתיקון מבנה אנטומי, שבו בעצם אני הולכת להראות לכם איך אני עושה את זה באקריל ואיך אני עושה את זה בג'ל. מי שלא ראתה את הסרטון הקודם, ששם אני די חופרת ומספרת לכם כל מה שאני חושבת על תיקון מבנה אנטומי, אני אשים לכם קישור למעלה, אני לא יודעת בדיוק איפה, אתם תראו את זה על המסך ותוכלנה לראות למי שפספסה את הסרטון הקודם. אז יאללה, בואו נתחיל. אז אני בעצם מתחילה עם ציפון של לקוחה שהיא שטוחה לגמרי, במקרה שלי היא חזרה למילוי, אז אני הולכת לשייף לה את הכל, לעשות קצת מניקור, ואז אני אוכל להראות לכם איך אני עושה את התיקון ואת השינוי של המבנה האנטומי באקריל וגם בג'ל. אז יאללה, בואו נתחיל. למילוי, לבנייה, לציפוי, מה שתרצו. זו ציפון טבעית, יש עליה טיפה חומר, אבל זה לא משנה, אף פעם אנחנו לא חופרות עד הסוף. אני בדרך כלל עובדת בשיטה משולבת, אבל לצורך העניין זה לא כזה משנה, כי אני רוצה להראות לכם איך אני בעצם משנה את המבנה שלה. אז בגלל שאני אעבוד רק עם מכחול, אני אשים כמובן ויטה פריימר, שהוא טוב גם לג'לים וגם לאקריל, ואני אתחיל בבנייה. אז אני מתחילה במרכז הציפורן, אני שמה את הכדור פה במרכז ומסדרת אותו. אני לא ממש מורחת, אלא אני רוצה טיפה את ההגבעה הזאת שתהיה לי כאן. אני אקח עוד כדור קטן לקטיקולה אז עכשיו עשיתי מילוי. עכשיו אני רוצה לתת את השינוי ואת התיקון לציפורן. אני אקח כדור, אני אשים אותו פה, ואני אתחיל לפזר אותו במקום. אם את שולטת באקריל, אז אין לך שום בעיה לתקן את המבנה. ופה רק בקצה אני מושכת טיפת החומר, אבל החומר וההגבעה שלו נשארה לי כאן. אני יכולה לנפח את זה יותר, אני יכולה להשאיר את זה ככה, בעיניי זה מושלם ככה, זקוק רק למעט שיוף ובזה סיימתי. ואז יש הבדל מהציפורן השטוחה שראיתן לציפורן כזאת שבעצם תיקנתי את המבנה האנטומי שלה. אתן יכולות לראות את זה, איך זה נראה בפרופיל. אבל אני אגביה את זה קצת, על מנת שתוכלו לראות את זה הרבה יותר טוב. ממש טיפה, כדור קטן, להניח במרכז. רק לפזר את החומר לכל הצדדים, לקחת קצת לפה, ומפה בקצה להוריד למטה. לא את הכל, רק את הקצה. והנה עכשיו אתן יכולות לראות את ההגבעה קצת יותר טוב. מה שנשאר לי זה לשייף את זה ולהביא את זה למצב הכי טבעי שיש.
כשאני מסתכלת על הציפורן בפרופיל, אני בעצם מקבלת את המבנה ששיניתי. אם תסתכלו פה, זה קצת בולט לי מכאן, וכאן זה המקום לשייף את זה. אבל בפרופיל אני יודעת שבעצם קיבלתי את מה שרציתי. לכן כשאני תמיד עושה ללקוחה, אני תמיד עושה ככה ואני מסתכלת אם קיבלתי את הגבעה הקטנה הזאת. אז בואו נתחיל בשיוף. אני מתחילה עם ראש קטן, קודם כל מנתקת את האקריל מהאור. למרות שאני מניחה את האקריל טוב, אבל אני תמיד לא מדלגת על השלב הזה, ותמיד מתחילה עם הראש הזה. ואז אני לוקחת את הראש קרבייד קרחת, ומתחילה לעצב. עכשיו, פה זה המקום באמת להיזהר, כי אני לא באה ומשייפת פה, אני לא רוצה לקלקל את מה שעשיתי. אני מתחילה קודם כל מהסי, מנמיכה אותו, ואז בעדינות, בלי לחץ, בתנועות סיבוביות, אני משייפת. בלי לחץ, בעדינות, עד הסוף. עוד פעם, מכאן. ועכשיו מה שנשאר לי זה בעצם לכתב את הציפורן ולהשתמש בפצירה. אז קודם כל אני נכנסת. ומתחילה להוריד את הצדדים בלי להפעיל לחץ על המרכז, ממש בעדינות וגם בקצה החופשי. הנה, אפשר לראות שהציפורן קיבלה כאן שינוי במבנה האנטומי שלה אחרי ששייפתי את הצורה והימחתי בצדדים. אני אבק ואני אנקה עם פט גודנה ואלכוהול. אפשר לראות את זה יותר ברור איך הציפורן שלי הייתה ואיך היא נראית עכשיו. ככה לא כל כך רואים בפרופיל, אתם יכולות לראות בדיוק איך זה נראה. אני אשים טופ עם לק, זה פשוט יוצא מהמם. נראות, זה הולך למכונת לד. ככה זה נראה אחרי שזה יצא מהמכונה. אז כמו שאתם רואות, ככה פחות רואים את זה, אבל בפרופיל, כשלקוחה מדברת עם הידיים, המבנה מושלם. כל כך יפה לראות את זה בצורה כזאת. לכם את האקריל, בואו נעשה בג'ל. אני אשאף רגע את כל מה שעשיתי, אני אנמיך את כל התיקון, אני אשטיח אותה שוב למצב הטבעי שלה, ואני אראה לכם איך אני עושה את זה עם ג'ל. יש כאלו בנות שעושות את זה עם בייס, בייס רובר, אני מעדיפה לעשות את זה עם ג'ל בנייה. זה נתפס יותר טוב, הג'ל יותר סמיך, יותר יושב לי במקום, לא תמיד אני צריכה להפוך את היד, למשל עם הסטפ וואן כדאי להפוך את היד, אבל יש ג'לים קצת יותר סמיכים שאני עובדת איתם, אם אני רוצה לעשות עבודה כזאת, ואז הוא ממש יושב לי יפה. מה שכן, כמו שצפיתן בסרטון הקודם, הבעיה שצריך לעשות ציפורן ציפורן, וזה גוזל המון המון זמן. אבל זה לא הסרטון, הסרטון הזה בעצם אני רק רוצה להראות לכם איך אני עושה את זה. כמובן, לכל אחת יש את הדרך שלה, אבל בסרטון אני משתפת אתכן איך אני עושה את הדברים. כמעט הנמכתי את הכל, אתן רואות, זה חזר להיות פלטה, שטוח, מראה טבעי.
הציפורן הטבעית שלי. אז הנה הציפורן, אחרי ששייפתי אותה מהקריל, והיא מוכנה עכשיו לג'ל. אז אני יודעת שבנות משתמשות בבייס גומי, שהוא יותר סמיך, והופכות את האצבע כדי לקבל את זה. אני פחות מתחברת לעבודה איתו, לעשות את המבנה האנטומי עם הבייס גומי. יש כאן שתי אופציות לעבוד עם ג'לים, ולא משנה באמת איזה חברה אתן עובדות. יש ג'ל שהוא יותר דליל, ובמקרה הזה באמת צריך להפוך את האצבע כדי לקבל כאן את השינוי במבנה, ויש ג'ל שהוא יותר סמיך, שלא תמיד אתן צריכות להפוך את האצבע. אתן יכולות לעבוד כאילו לשים את החומר ולהכניס מיד למכונה. מה שכן, צריך לעשות ציפורן ציפורן. אי אפשר לעשות את הכל ולהכניס למכונה, כי זה פשוט תשתתח. גם הג'ל הכי סמיך לא תמיד יישאר לכם באותו מקום. אז מה שאני עושה בדרך כלל, אני מתחילה עם ויטה פריימר, אתן יודעות את זה, אני שמה טיפה, מסובבת ומורחת את הטק. לאחר מכן וזה הולך למכונה לדקה, לא צריך לעטוף, קצה חופשי. אז ככה, לעבודה הזאת אני לא מתחילה ישר עם הסופט, אני אוהבת שכבה ראשונה של הסטפ 1. אני מורידה את הסטפ 1 ואני מורחת אותו בצורה ישרה לציפורן. אני לא מחפשת איתו לעשות את התיקון, למרות שאתן יכולות, אפשר לעשות את זה בשכבה השנייה. אני עושה את זה בדרך כלל בשתי שכבות אם אני עובדת איתו. בדרך כלל אני אוהבת לעשות את התיקון של המבנה עם הסופט פינק אקסטרים. אז מרחתי שכבה ראשונה, כמו שאתן רואות, שטוחה לגמרי, וזה הולך למכונה. אחרי שזה יצא מהלד, אני הולכת לעבוד עם הסופט פינק אקסטרים, או כל ג'ל שהוא יותר סמיך שיש לכם. אני אוהבת את הגוון הוורוד מאוד. אני לוקחת כדור ואני מתחילה. אני מניחה אותו אני מניחה אותו על הציפורן. מה את רוצה, נעת? זה קורה. אני מניחה אותו על הציפורן. עכשיו, מה אני צריכה בעצם לעשות פה? אני צריכה פה הנמכה ופה הנמכה. אני צריכה את ההגבה רק פה, על מנת שהציפורן לא תצא לי פלטה ושטוחה. אז אני מזיזה את הג'ל, לא לוחצת, רק מזיזה לקטיקולה. ברגע שסיימתי את הקטיקולה וכל החומר נמצא, אני מתחילה לזוז מצד לצד עם הג'ל בצורה הזאת. אתן רואות, אני שומרת בעצם על ההגבעה פה, ומפה אני מתחילה לקחת מעט ג'ל לקצה החופשי, כדי שיהיה כאן את הירידה ולא הגבעה. פה אני אסדר טיפה. אתן רואות את הג'ל, הוא יושב במקום, תסתכלו. בגלל זה אני מאוד אוהבת לעבוד עם החברה הזאת ועם הג'לים שלה. רק פשוט צריך לדעת איזה ג'ל להתאים ללקוחה ולעבודה שלך. ברגע שאת עושה את זה, את נהנית מהמוצרים ומהחומרים. אני רואה הרבה בנות שעובדות עם הבייס והן עושות ככה עם הבייס רובר. למה? כי זה לא נשאר להם יפה, זה לא נשאר להם שזה עומד בצורה הזאת. גם זה יורד, אבל אם את עובדת מהר, את יכולה לעשות את הכל ולהכניס למכונה. אני ממליצה לא לעשות את זה, בטח לא למישהי שלא התנסתה בחומר, או מישהי בתחילת הדרך, לעשות ציפורן ציפורן. אבל אני יכולה להגיד לכם שאני עושה כמה ציפורניים כאלו, לפעמים, לא תמיד. זה מאוד תלוי, בהרבה מאוד גורמים. אבל בכל מקרה, תסתכלו על הג'ל, אפשר לעבוד איתו בצורה מדהימה. אני אהפוך לכם טיפה את הציפורן, רק בשביל שתבינו על מה אני מדברת כשמישהי הופכת את הציפורן ומתחילה לשחק פה כדי להביא את החומר כאן למרכז. הג'ל הזה מושלם, מושלם. בגלל זה אני אוהבת לעבוד איתו כשאני רוצה לתקן את המבנה, איתו ולא עם הסטפ 1, אלא רק איתו. עכשיו מה שאני עושה, אני מכניסה את זה למכונה.
אגב, תראו כמה זמן אני מדברת, ועדיין הוא עומד במקום. זה לא חדש. מה? שאת מדברת הרבה. בסדר, ענת, למכונה. אחרי שזה יוצא מהמכונה, אני מנטרלת, תסתכלו איך זה נראה, בלי שיוף. רק עכשיו מה שצריך לעשות זה לחטב את הציפורן ולשייף אותה, אבל אין לי כל כך הרבה, כי ברגע שאתן מניחות את החומר בצורה טובה, אין לכם הרבה שיוף. אז אני אתחיל, אני אקח את, שוב את הפצירה. אני בדרך כלל עובדת עם הפצירה הוורודה, אני חייבת להראות לכם אותה. אני מתה עליה כי היא נכנסת לכל הפינות, אבל אני יותר עובדת איתה עם לקוחות, כשאני מראה לכם בסרטונים. ואני מתחילה פה לשייף, להנמיך. תסתכלו, אני מאוד רוצה להראות לכם, אני לא משייפת ככה, אני מרימה, ובעצם רק החלק הזה כאן משייף, כי אני רוצה לשמור על הגבעה הזאת ואני לא רוצה לשייף אותה. אז אני נכנסת פה, אתם רואות, בצורה הזאת, ומשייפת ככה, מנמיכה בעצם את כל הקטיקולה. אני רוצה שהצמיחה שלי תהיה שקופה, פלטה, שלקוחה כזאת אחרי 3 שבועות יגידו לה וואו איזה יפה, והיא תגיד להם מה פתאום, אני צריכה מילוי, אתם לא רואות? זה החוכמה. אז אני מנמיכה ואני מתחילה להוריד מהצדדים כדי להרים את החד שלי. מחספסת את הכל, כי השלב הבא זה כבר לק. אז זה העיצוב הסופי, צורה, הכל. אפילו מכונה לא צריך פה. בג'ל כמעט ולא צריך מכונה. מהבקט, את כותנה עם אלכוהול, כדי שתוכלנה לראות, וגם אני. תסתכלו איך זה נראה, זה בג'ל. אז אתן רואות שקיבלתי את הגבעה הקטנה הזאת, בלי שום בעיה, אפילו בלי מכונה. אני אמרח טופ לסיום העבודה. וזה תיקון בג'ל. וככה זה נראה אחרי שזה יצא מהמכונה, התיקון בג'ל.